איזה כיף שבאתם אלינו, תוכנית האימות, עוד פרק עם עוד נושאים סופר מעניינים. אנחנו הולכים לדבר היום גם על גיוס נשים ליחידות מובחרות, גם על חוק הלאום, וגם הולכים לדבר על משהו שמעסיק הרבה מאוד סטודנטים בימים הללו, בחינות מקוונות, אבל לא נקדים את הזמן. רק נגיד לכם קודם כל ולפני הכל שאתם מוזמנים גם הפעם להיכנס לאתר ולאפליקציה, וכבר להתחיל להצביע ולהשפיע מי מבין המתמודדים או המתמודדות שיכנע אתכם יותר. אנחנו עם הסוגיה הראשונה להיום, האם נשים צריכות להתגייס ליחידות חוד, ליחידות מובחרות? נמצאות איתנו גם מאיה וגם שירל, שידברו איתנו קצת על הסוגיה הזו, גם מהזווית הנשית. סוגיה סופר חשובה. מאיה, מה שלומך? בסדר. בסדר גמור. מאיפה את מגיעה אלינו? אני מגיעה מגבעתיים. אני סטודנטית למדעי המדינה והיסטוריה באוניברסיטת בר אילן. הבנתי. אז גם יש לך תקופת מבחנים עכשיו תוך כדי, ובאת אלינו. אנחנו כמובן מודים לך. אוקיי, נהדר. אז תודה שאת כאן. שיראל, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. מה, בואי תספרי טיפה על עצמך, מאיפה את מגיעה אלינו? אני גרה במודיעין, סטודנטית לתקשורת באוניברסיטת אריאל. שתי סטודנטיות יש לנו היום. יפה, נהדר. מבחנים וזה. שמחים להירח אתכן, אנחנו מיד מתחילים. נזכיר לכם רק את כללי הפורמט, כללי הדיון. לכל אחת מכן יהיו בהתחלה 90 שניות להביע את עמדתכם אל הצופים, ולאחר מכן אנחנו נמשיך עם האימות שלנו. ואתם בבית, כמובן, כמו תמיד, מוזמנים להיכנס לאתר ולאפליקציה ולהצביע ולהשפיע וגם לכתוב לנו בתגובות מה אתם חושבים. עם מי נתחיל? בואו נתחיל איתך, מאיה. יש לך 90 שניות ראשונות לדבר אל הצופים, להביע את עמדתך. בהצלחה. אוקיי. בשנת 2020, נשים כבר הוכיחו את עצמן שהן מסוגלות להשתלב בכל תחום בו הן רוצות. בגלל שאנחנו חברה ששואפת למתן שוויון הזדמנויות, אני חושבת שגם בסוגיה של הגיוס נשים ליחידות מובחרות, צריך לתת לפחות את ההזדמנות. קודם כל, מבחינה היסטורית, הוכח שנשים מסוגלות להיות לוחמות. היו נשים שאפילו הקריבו את עצמן למען מדינת ישראל, בין אם זו חנה סנש או אביב הרייך. דבר שני, גם הצבא שלנו בכללי הוא באמת אחד שנותן הזדמנות שווה לכל אחד ואחד. לכן גם במקרה הזה, לדעתי, אין סיבה לפסול מראש ולא לתת לנשים מסוימות להגשים את החלום שלהן. זה יכול רק לעודד את המוטיבציה שלהן. נכון שגם צה"ל כן גם יודע לשלב נשים בלוחמה, כמו פלחץ, תותחנים, הגנה אווירית ואפילו בטייס, ודווקא בגלל שהן כן הוכיחו את עצמן כמסוגלות, אז שהן יודעות לעשות מערבים, כן לעמוד בהתקלויות ואפילו להסתער על מחבל, אז לדעתי גם צריך לתת להן את האופציה להרחיב את היכולות שלהן ולהתמודד ביחידות נוספות. תודה רבה לך, מאיה. שיראל, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות אל הקהל, אל הצופים בבית. בבקשה. תודה רבה. מדינת ישראל היא וילה בג'ונגל, מדינה קטנה שמוקפת באויבים רבים ואכזריים. דווקא בגלל הסיבה הזאת, צה"ל והמשרתים בו זוכים להערכה רבה וכבוד מצד החברה האזרחית, אבל נושאים על גבם אחריות גדולה על החיים ולביטחון של כולנו. תודה רבה לך, שיראל. זהו, בנות, אז אנחנו עכשיו נכנסים ממש ללב האימות. נשאל את כל אחת מכם טיפה שאלות, נראה כמה אתן עקביות לגבי דעתכם, ואתם בבית כמובן מוזמנים להמשיך ולהצביע ולכתוב מה דעתכם לגבי הסוגיה הזו. מאיה, אני רוצה להתחיל איתך. יש, כמו שאמרת, כבר יחידות קרביות שפתוחות לנשים. למה לפתוח עוד? זאת אומרת, למה לפתוח עכשיו ליחידות חוד מובחרות אפילו יותר? אין לך איזשהו חשש אפילו שנשים ייפצעו במהלך ההכשרה לשירות ביחידות האלה, או אולי ייפלו בשבי במהלך השירות? לא מפחיד אותך? קודם כל זה בחירה שלהן. ברגע שהן מתגייסות לקרבי, אז הן יודעות בדיוק מה מוטל אליהן. כמו גברים, גם לגברים יש סיכוי שהם עלולים ליפול בשבי. נכון שבאמת יש את היחידות מסוימות, ודווקא בגלל, לדעתי, שהן כן הוכיחו שהן מסוגלות להשתלב, שהן כן יודעות להגן על הגבול וגם להסתער על מחבלים אם צריך, אז לדעתי לפחות מן הראוי לתת הזדמנות להיבחן בדיוק כמו הגברים. כמובן שאם הן לא מתאימות וזה פוגע ביכולת הצבאית, אז לא, אבל כן שתהיה את ההזדמנות להוכיח את עצמן, כי לדעתי יש בנות שכן מסוגלות לעשות את זה. הבנתי אותך, מאיה, תודה רבה. שיראל, אני רוצה לשאול אותך, שמענו מה מאיה אמרה.
אולי בכל זאת לתת הזדמנות. זאת אומרת, זה באמת יכול להיות נורא מסוכן אולי לתת לנשים לעומת גברים להיות ביחידות מובחרות, אבל אולי שווה לתת את הצ'אנס, אולי יש נשים שבהחלט מסוגלות לזה, כמו הגברים. אוקיי, השאלה שלי קודם היא מה סדרי העדיפויות. כי בשם מה הנשים האלה הגישו את העתירה? הם הגישו אותה בשם עוצמתו של צה"ל? הם הגישו אותה בגלל שלצה"ל חסר חיילות, כמו במלחמת העולם השנייה, כשהיו גיבורות מלחמה שהתגייסו בגלל שהצבא היה צריך, בגלל שהיה חוסר בחיילים, בגלל שהיה צורך בהן? לא, העתירה מוגשת בשם הרצון של אותן נשים לשוויון הזדמנויות, אוקיי? העתירה מתעלמת לחלוטין מכל הנתונים שאומרים שהדבר יעלה לצה"ל במשאבים. הדבר יפגע בחיילים דתיים שהם שליש מהלוחמים באותן יחידות קרביות בשונה מהאחוז שלהם באוכלוסייה. הדבר יפגע במוכנות של צה"ל. צה"ל יצטרך להקדיש מאמץ ומשאבים. ובשביל מה? מה המטרה האחת והיחידה של הצבא שלנו? לנצח את האויב. אנחנו לא נמצאים פה בניו זילנד, ואנחנו לא חיים פה בשוויץ. אנחנו חיים פה במדינת ישראל. אנחנו מוקפים במוסלמים רצחניים, ולא, אני לא מדברת על החמאס, הבדיחה שם בעזה, שאנחנו הולכים איתו לסבב פעם בשנתיים. החמאס הוא בדיחה יחסית לאויבים הגדולים שקמים ויכולים לבוא אלינו. אוקיי? חיילת אחת שכן, זה לא יפגע בה זה שהיא תיפצע. כי אם היא תיפצע באמצע קרב, זה לקחת אותה אחורה לסיוע רפואי, זה חיילים לוחמים שיצטרכו להגן עליה בגופם, אולי אף למסור את נפשם עבורה, וכאשר אחוז הנשים שנפצעות הוא הרבה יותר גדול, צה"ל מקדיש אחוז הרבה יותר גדול מהמשאבים שלו כדי לסייע להם, כדי לאמן אותם, ובסופו של דבר האחוז הזה וההשקעה הם הולכים לאיבוד כי אותה בחורה נפצעת. צה"ל נפגע כאן. והשאלה היא כזאת, האם חייל אחד צריך למות בשדה הקרב בשם שוויון ההזדמנויות ובשם החלום של איזה אישה לשרת בצה"ל? תודה לך, שיראל. זה באמת דברים ממש מאוד מאוד נוקבים. מאיה, את שמעת מה שיראל אמרה? אני רוצה לשאול אותך קודם כל מה את אומרת על מה ששיראל אמרה. וגם אם היית רוצה, לפני שאני משאיר אתכם ככה לבד, אם יש משהו שאת היית רוצה לשאול אותה. קודם כל, לגבי מה שהיא דיברה מקודם, מאבק הטנקיסטיות, הפיילוט כנראה הוא עבר בהצלחה ופשוט מטעם טעמים פוליטיים כנראה החליטו לפסול את זה. אז אליו דווקא כי הן לא יכולות. ולגבי הסוגיה המגדרית, הוחלט שיהיה צוות של טנקיסטיות, רק 4 בנות, כדי באמת סוגיה של בנים דתיים. לגבי המשאבים, כמו שצה"ל יודע לעשות ההתאמות, למשל כמו בגיוס חרדים, שבאמת יש פלוגה נפרדת, מגורים נפרדים והכל, לדעתי אין בעיה גם לפתור את הסוגיה הזאת, ובסך הכל הן גם תורמות לצבא, הן כן תורמות במאמץ הלחימה. לא יודעת אם ישר להכניס אותם לעזה, אבל גם לגבי הגנת הגבולות, אפילו לעמוד בטנק בגבול, לדעתי זה משהו שהן בהחלט יכולות לעשות, וגם משהו שלעמוד בגבול זה פחות מסכן להיכנס ישר. אוקיי, תודה לך מאיה, באמת דברים מאוד מעניינים, ואני רוצה עכשיו להשאיר אתכם עם מה שאמרת עכשיו, להשאיר אתכם קצת לבד, שתוכלו טיפה לדבר ולראות לאן הדבר הזה מתפתח. אתם בבית כמובן מוזמנים, גם אם לא נכנסתם עדיין, להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע, וגם לכתוב לנו מה אתם חושבים לגבי הסוגיה הזו. בנות, אני משאיר אתכם קצת לבד, בואו נראה לאן זה מתפתח. בבקשה. אוקיי, קודם כל לא הזכרתי את הטנקיסטיות, דיברתי על עתירה אחרת שהוגשה במאי האחרון על ידי 4 צעירות שרצו להתגייס לגולני, דובדבן, צנחנים ויחידות מובחרות מהסוג הזה. לגבי הטנקיסטיות האלה, הפיילוט נכשל לפי הרמטכ"ל בגלל שזה היה מדגם לא מייצג, ויוצא עכשיו פיילוט חדש, פיילוט שהושקעו בו משאבים עצומים ולא פרופורציונליים לכמות שיכלו להיות מושקעים בדברים אחרים. שוב, אני מזכירה שאנחנו לא עומדים פה מול האיומים שניו זילנד עומדת מולם, אנחנו עומדים פה מול מוסלמים קיצוניים שלא יהיה מעניין אותם אם הם שוחטים אישה או גבר. ואנחנו לא במצב שהכורדים כל כך נואש כמו הכורדים שאנחנו צריכים לשלוח נשים לשדה הקרב. ובמיוחד ביחידות האלה, שאלה יחידות החוד, אלה שנכנסים ועושים הרבה, נכנסים לעומק שטח האויב, וכל הצבא שלנו נשען להם. רגע, לגבי מה שאמרת לגבי החרדים. אני לא חושבת שצה"ל צריך להשקיע משאבים מיוחדים בשביל גיוס חרדים, אם הגיוס שלהם לא תורם לעוצמתו של צה"ל.
אני חושבת שצה"ל צריך לעשות מה שתורם לעוצמתו של צה"ל. צה"ל לא צריך להתעסק בדברים מיותרים, הוא לא צריך לקדם אידיאולוגיות אזרחיות, הוא לא צריך לקדם שום דבר שהוא לא ביטחון המדינה. כאשר צה"ל מקדיש משאבים עצומים בשביל להכניס נשים למקומות שבהם שפחות מתאימים להם, אם זה, ועכשיו את אומרת שנשים יכולות פיזית להגיע למקומות כאלה, אני לא מדברת על הפיילוטים של הצבא הישראלי, אני לא מדברת על פיילוט השריון, אני מדברת על נתונים אפילו מהצבא האמריקאי, אני מדברת על נתונים ביולוגיים בסיסיים, כן? דם של גבר יכול לשאת יותר חמצן מליטר מדם של אישה. זה דברים שהם עובדות. אם בחורה מגיעה לאותם מימוני סיירת ואיכשהו עוברת את הרף, שכנראה הוא קצת גבוה בשביל שאישה תגיע אליו, גם אם אישה מגיעה ליחידות סיירת הזאת, בוא נגיד שהיא מתאמנת מגיל מאוד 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 צעיר, ממחקרים צבאיים שהצבא האמריקאי מוכח שככל שיש אימונים קפדניים יותר וכל החיילים משתפרים, ככה הפער בין אותם נשים לגברים עולה, ככה שגם אחרי שהיא התגייסה, אחרי אימונים, הגברים יהיו יותר טובים ממנה. לא חסר לנו נשים ביחידות האלה. וצה"ל צריך לגייס נשים אם חסר לו. הוא לא צריך לגייס... אבל זה בדיוק העניין. חסר שריונרים. זה על היחידת שריון חסר, וזה גם אחת הסיבות שהוצע הפיילוט הזה. הפיילוט... כי אין שריונרים שיעמדו בגבול. אז לא אומרים לך, טוב, שאישה תיכנס בכל מחיר, ולא משנה אם היא מתאימה או לא. לא. עושים לה מבחנים שבודקים את היכולות שלה, וגם אחרי המבחנים קודם בוחנים אותה בגבול, אם היא יכולה להגן על הגבול. וגם לפני שהיו יחידות קרביות אצל נשים, מה שקרה שגברים לא היו יכולים לצאת לאימון שלם ולהתאמן כמו שצריך, כי לא היה מי שיגן על הגבול. מאז שנשים נהיו לוחמות ביחידות הספציפיות שעכשיו, אז עכשיו הגברים, יחידות קרביות של רק גברים, יכולים לבוא ולהתאמן כמו שצריך במלחמה, והן באמת מתאמנות בגבול וגם מסכנות אותם במצבים כאלה ואחרים. קודם כל, אנחנו מדברות כאן על גיוס ליחידות מובחרות. אנחנו מדברים פה על גולני, על צלחני. לדעתי, אנחנו לא בגלל... מדברים על השריונריות. נכון, שזה אבל לדעתי, בגלל, ש... עצמו, בגלל שהן הוכיחו את עצמן, לפחות צריך לתת להן הזדמנות. גם אם זה לשלב לא חושב... אותן רק במערך השאלה הגבול. השאלה היא בשם מה ההזדמנות הזאת. צה"ל אמר, וואו, אנחנו צריכים עוד לוחמים לגולני? לא, התור לסיירות של גולני מפה עד פתח תקווה. יש אנשים שעומדים בתור כדי להתגייס ליחידות האלה. יש מספיק גברים שישרתו. אף אחד לא זקוק לנשים ביחידות האלה. אם הן יכולות לתרום למאמץ המלחמתי, בוודאי שהוא זקוק. למה לא? אם הוא יכול, אז מה? העתירה הזאת הוגשה בשם שוויון ההזדמנויות, לא בשם עוצמתו של צה"ל. והן לא תורמות למאמץ המלחמתי, אם הן היו תורמות למצב המלחמתי, צה"ל היה מעצמו מבקש שהן יתגייסו ליחידות האלה. צה"ל היה מעצמו דורש את הדברים האלה. אבל זה לא, אבל הרצון הזה לגייס נשים לאותן יחידות לא בא בשם הרצון לעוצמתו של צה"ל. הוא בא בשם החלום לשוויון הזדמנויות, הוא בא בשם קידום ערכים פמיניסטיים נשיים. ויכול להיות שהערכים האלה מאוד חשובים, יש עוד ערכים לקדם אותם, אולי תעתרו למכבי תל אביב שיכניסו נשים ונוכיח שאנשים יכולות להיות במכבי תל אביב. וכל הכבוד, לכל נערה צעירה תוכל לחלום על להיות חזקה כמו גבר. אבל למה אין צה"ל? למה אנחנו חיים פה בשוויץ? אנחנו צריכים לסכן את הצבא שלנו. כשעובדתית, אוקיי, מנתונים של כל צבא שניסה את זה, נשים חלשות יותר מהגברים גופנית, נשים יש להם יותר סיכוי להיפצע, לאבד הכרה, דברים שבשדה הקרב הם עניין של חיים ומוות, זה לא דברים קטנים ולא דברים מזרים, וזה גם לא דברים שתגלי אותם בסיירת, אוקיי? סף הכאב של אישה נמוך יותר מלבד באמת יכולת על טבעית של הריון ולידה. בנות, לצערי, תם הזמן לעימות הישיר ביניכם, זה לא אומר שסיימנו, אנחנו מיד נשאל אתכם מעט שאלות לסיכום, ומיד לאחר מכן תוכלו גם לפנות אל הצופים שוב. שמעתי מה אמרתם, מאיה, אני רוצה לשאול אותך, באמת זה היה נראה כאילו הדברים ממש נוגעים לך ללב, וממש את מאמינה במה שאת אומרת, קודם כל רציתי לשאול אותך, איפה שירתת בצה"ל, אולי את בעצמך רצית להתגייס ליחידה מובחרת, או חברות שלך אולי במקרה? אני שירתתי בחטיבה הדרומית בעזה, בפלוגת הקשר. לא הייתי לוחמת, נחשבתי לתומכת לחימה. מה שעשינו, היינו בקשר עם הגדודים שהיו בקו, היינו אחראים על הצופן, על כל הציוד הקשר. את מכירה מבין חברות שלך, אולי את מכירה באופן אישי, באמת
בנות, נשים שהיו רוצות לשרת? אני, מה שאני מכירה, אח שלי בקרבי בגבעתי, הוא לא מזמן סיים קורס קצינים, ובגדוד שלו בבה"ד 1 הוא היה עם בנות, ודווקא הוא אמר שזה גורם לבנים דווקא להיות יותר טובים ברגע שבנות נמצאות לידם, כי הם רוצים להוכיח את עצמם, והוא גם אמר שתמיד הבנות רצו יותר מהר. אוקיי, הבנתי מה את אומרת, תודה לך מאיה. שיראל, גם אלייך ככה שאלה לסיום. אחרי כל האימות הזה עם מאיה, אולי היא טיפה הצליחה לשכנע אותך, אולי בכל זאת את חושבת שיש אולי עוד איזה כמה תפקידים שבכל זאת אפשר לנסות אולי לאפשר לנשים להתגייס אליהן? אני חושבת שיש הרבה תפקידים שנשים יכולות להתגייס אליהם. אני חושבת שלנשים יש הרבה מקום לתרום למדינה שלנו, ולא רק בשדה הקרב ובצהל. יש המון חזיתות גם בחברה האזרחית וגם בצהל, שבהם נשים יכולות לתרום ולתת. השאלה היא כזאת, בשמה הגשתם עתירה לבג"ץ? בגלל שאתן חושבות שצהל זקוק לנשים האלה, בגלל שצהל אין לו מספיק מתגייסים ליחידות הללו ואתן חושבות שהוא צריך עוד נשים? או שעשיתן את זה בשם השוויון הזדמנויות, המימוש העצמי או הרצון שלכם לשרת באותם יחידות או חלום או כל דבר אחר? תודה, תודה לך שיראל. אנחנו מיד נחזור אלייך עם 30 שניות אחרונות לסיכום. אתם בבית, מה אתם חושבים? אנחנו מקבלים מכם המון המון תגובות וזה באמת מאוד מעניין. תמשיכו גם להגיב, גם להצביע, גם להשפיע. מאוד מעניין לראות מה אתם כותבים. ואנחנו באמת עם המקצה האחרון, 30 שניות אחרונות לכל אחת מכם, לפנות אל הצופים בבית ולנסות לשכנע בפעם האחרונה. מאיה, 30 שניות אחרונות בהחלט, לפנות אל הצופים, בבקשה. אוקיי, אז כפי שאמרתי, אנחנו כבר בזמן בו באמת נשים מסוגלות להשתלב בכל דבר שהן רוצות. כמובן שזה לא, זה לא אמור לפגוע בצהל, ואני לא חושבת שהן אמורות להילחם דווקא בשם שוויון על חשבון היכולת של צהל. אבל כן, לפחות לתת הזדמנות ולנסות לשלב אותן איפה שהן יכולות לתרום, כמו בדיוק איפה שהן עושות כיום ביחידות כמו קרקל. ויחידות החיבה. אוקיי, אוקיי, תודה רבה לך, מאיה. שיראל, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט אל המצלמה, בבקשה. אוקיי, גולני, דובדבן, אגוז, היחידות האלה הן היחידות, הן יחידות החנית וחוד הלחימה של מדינת ישראל. אלה האנשים שמגינים על החיים שלנו. אנחנו אולי לפעמים מסתכלים על הביטחון והביטחון שיש לנו כאן ואומרים שזה ברור מאליו. זה לא. אנחנו מוקפים בזאבים טורפים ורעבים, ואנחנו צריכים אריה חזק, לוחם וקשוח כדי להגן עלינו. תודה רבה לך שיראל, תודה רבה לך מאיה, זה באמת סוגיה סופר מעניינת, אני בטוח שעוד נשים רבות יעסקו בסוגיה הזאת בהמשך. אז תודה לכם ותודה לכם בבית. אנחנו סיימנו עם האימות הראשון שלנו להיום, אבל ממש לא סיימנו. אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה, ומיד לאחריה סוגיה ישנה חדשה שממשיכה לעלות, חוק הלאום. תישארו איתנו. חזרתם אלינו, איזה כיף, אנחנו נמצאים כאן בתל אביב על יד הקריה, והפעם אנחנו הולכים לדבר על סוגיה שעולה וחוזרת כל הזמן מחדש, חוק הלאום. כבר כל כך הרבה דיברו עליה, אבל יש לנו שני מרואיינים חדשים שאני בטוח שיוכלו להאיר את עינינו קצת יותר. נמצאים איתנו היום גם הודיה וגם דוד, מה שלומכם? הודיה, מה נשמע? בסדר גמור. בואי תספרי טיפה מאיפה הגעת אלינו. הגעתי מאשדוד. בסדר, בואי תספרי טיפה על עצמך למי שלא מכיר. אני דוברת ויועצת תקשורת, אני גם חברת ליכוד, והגעתי היום בגאווה גדולה לספר על חוק הלאום. נהדר, הודיה, אנחנו שמחים שבאת. דוד, מה שלומך? מאיפה אתה מגיע? אני בא מיפו, אני גר בתל אביב. אוקיי, נסיעה קצת יותר קצרה. בוא תספר טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע. טוב, אז אני תושב חוזר מצרפת. הגעתי לארץ לפני 5 שנים. האמת שזו העלייה השנייה שלי. אני באתי בשנות ה-80 כשהייתי צעיר. זהו, ואני מנהל פרויקטים של איכות סביבה. ההורים שלי באו מאלג'יר, אז אני בא מצרפת, אבל אני מעדות המזרח, בוא נגיד את הדברים. ובמפה הפוליטית אני בשמאל, כן. ויש לי גישה ספציפית ל... אנחנו שמחים כמובן שבאת להתארח אצלנו בעימות. חברים, שמעתם את הסוגיה חוק הלאום. נזכיר גם לכם וגם לצופים בבית שלכל אחד מכם יש 90 שניות לפנות אל הצופים, לנסות לשכנע אותם, אבל קודם כל כמובן גם להביע את עמדתכם. אתם בבית, איך לא, נכנסים לאתר ולאפליקציה, אתם מוזמנים להצביע ולהשפיע שם, וגם לכתוב לנו בתגובות מה אתם חושבים. בואו נהיה ג'נטלמנים, נתחיל איתך הודיה. 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, להציג את עמדתך, בבקשה. כן. בהיעדר חוקה רשמית במדינת ישראל,
שופטי בית המשפט העליון יכולים בעצם לקבל החלטות לפי האג'נדה האישית שלהם, האג'נדה עליה הם גדלו, וינקו בעצם את התפיסה שלהם, דבר שבעצם מקעקע את הריבונות של הכנסת, של הרשות המחוקקת. מעבר לכך, יש להם את הסמכות לפי המהפכה החוקתית בשנות ה-90, שקבע שהכל שפיט, לבוא ולקבל החלטות שהן לחלוטין נוגדות את צביונה היהודי של מדינת ישראל, ורבות מההחלטות ששופטי בית המשפט העליון לוקחים, אינן לוקחות בחשבון את הזהות היהודית של מדינת ישראל. חוק הלאום, חוק יסוד, ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, הוא חוק חשוב ביותר. החוק הזה מעגן את הזהות היהודית של מדינת ישראל, ולמעשה הוא מגדיר את היהדות שלה, הוא מגדיר את הערך של ההתיישבות, את קיבוץ הגלויות. זה חוק שהוא חשוב כי הוא מכניס איזון למערכת המשפטית, כי עד היום בעצם שופטי בג"ץ רואים לנגד עיניהם את נושא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. כאשר אנחנו באים ונותנים להם עוד אספקט של חוק יסוד מדינת ישראל עם מדינת הלאום של העם היהודי, הם יכולים לחוקק בצורה מאוזנת יותר. תודה רבה לך, הודיה. תכף נשוב אלייך. דוד, אותו הדבר, 90 כן. שניות ראשונות אל הצופים בבית, לנסות להביע את עמדתך וגם טיפה לשכנע כבר. כן, בבקשה. כן, כמובן. אנחנו צריכים להבין דבר אחד שהוא מאוד חשוב. מדינת ישראל הוקמה על בסיס שני עקרונות בסיסיות, שזה מדינה יהודית ומדינה דמוקרטית. מה שעושה חוק הלאום, אז נכון, יש את המהפכה החוקתית של שנות ה-90, אבל המהפכה היא בעצם זה שבגלל שאין לנו חוקה במדינת ישראל, דרך אגב, אין לנו חוקה בגלל הנושא, הסוגיה של מה זה בדיוק מדינה יהודית, וזה אחד הסיבות המרכזיות שאין לנו חוקה, ולכן המהפכה החוקתית בעצם הכניסה חוקי יסוד. זאת אומרת, פחקים מסוימים של חוקה שעדיין אין לנו אותה. עכשיו, יש אינטרפרטציה איך השופטים עושים, מה עושים, אבל בסופו של דבר, מאז הקמת המדינה, יש לנו איזון בין מדינה יהודית ומדינה דמוקרטית. ברגע שהעבירו את החוק הלאום, אז הם שברו את האיזון הזה. למה? כי הם פגעו בדבר המרכזי של הדמוקרטיה, שזה שוויון זכויות וחובות של האזרחים, כי מכניסים בסופו של דבר אזרחים שהם יהודים, ואזרחים שלא מגדירים אותם, כביכול, הבנו, אזרחים ערבים. זאת אומרת, אנחנו נכנסים בעידן שבסופו של דבר יש לנו אזרחים מסוג א' ואזרחים מסוג ב'. את הצביון של מדינת ישראל, דגל, המנון, את ההיסטוריה העמוקה של מדינת ישראל, אנחנו בכל החוקים תודה, יש לנו את זה. תודה לך דוד, תם הזמן לפתיחה. אתם בבית כמובן, אני מקווה שאתם כבר מצביעים ומשפיעים. ונתחיל קצת בשאלות. אני רוצה לפנות אלייך בחזרה, הודיה. קצת הסתכלתי עלייך בזמן שדוד דיבר, ראיתי אותך כבר מתכוננת כיצד להגיב. אז קודם כל אני רוצה לשאול אותך, קודם כל אחת מגיבה לדברים שמדבר כאן דוד, הוא אומר שבעצם נפגע איזון העדין בין מדינה יהודית לדמוקרטית. קודם כל, ידידי העולה מצרפת הוא מטה, טועה ומטעה. דבר ראשון, חוק הלאום לא נברא בוואקום. זה חוק שכמובן הוא מבוסס על מגילת העצמאות, ששם, אני יכולה גם להקריא לך, הבאתי כאן את ככה חלק מהמגילה, אבל שם כתוב במפורש שיש שוויון זכויות לכל האזרחים במדינת ישראל. חוק הלאום לא מדבר על זכויות פרט או זכויות אזרח, הוא מדבר על זכויות קולקטיביות של העם היהודי. אוקיי? ולעם היהודי יש את הזכות הבלעדית לממש את זכותו הלאומית במדינת ישראל. החוק לא נוגע לשוויון פרט, ממש לא. בשביל זה יש לנו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוקים אחרים, כמו שאנחנו גם לא הכנסנו לחוק את לא תגנוב, נכון? כי זה מעוגן בחוקים אחרים. אז זה לגבי זה. לגבי סוג ב', אותו דבר, החוק לא נוגע לבני המיעוטים במדינת ישראל. החוק נוגע אך ורק להגדרת הזהות הלאומית של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. דבר נוסף, הרי יש לנו גם תקדים ותוקף בינלאומי לדבר הזה. אתה מכיר היטב את הצהרת בלפור, קדם לזה גם הרצל, בנימין זאב הרצל, שהכריז בקונגרס הציוני הראשון על הזכות של העם היהודי להגדרה עצמית. בהחלט. אוקיי, ואחרי זה קיבל תוקף גם של המנדט בחבר הלאומים, והנה אנחנו במדינה
במדינת ישראל, שבאיחור של 70 שנה אנחנו מעגנים בעצם בחוק לראשונה את הנושא של הזהות היהודית. תודה לך, הודיה. אני תכף אשוב אלייך. אני רוצה גם לתת לדוד קצת לדבר. אז דוד, שמעת מה הודיה אמרה. בדיוק. אני באמת, תן לי רק לסיים את השאלה. אומרת, זה מדינת היהודים. אני לא יודע, קראת את החוק, אני קראתי אותו, ראיתי שם המנון ודגל, ומשהו מאוד דקלרטיבי שמדובר על זה שמדינת הלאום של העם היהודי. אני לא כל כך הבנתי איך נפגעות זכויות של אזרחים אחרים. נכון, אז אני אתן עובדה בתהליך של החקיקה. אני מזכיר שזה בני בגין בעצם שעבד על ניסוח, ו... אני רוצה להזכיר לצופים שלנו שבני בגין... אני אתקן אותך על זה, היו כל כך הרבה ניסוחים להצעת החוק הזאת. אני רואה שאתם כבר ממש כמעט מתחילים את העימות, אז אני חושב שזה בדיוק הזמן להשאיר אתכם קצת לבד, תשמרו על תרבות הדיון כמובן, ואתם בבית, לכם יש את התפקיד הכי חשוב, להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע ולהשפיע ולכתוב מה אתם חושבים, זה הדבר הכי חשוב בכל הנושא הזה. חברים, רבותיי, גבירותיי, יש לכם את הזמן שלכם, בבקשה. אז אני רוצה לסיים כן. את ה... אז דבר ראשון, מה שמעניין, שבני בגין נמנע. נמנע למה? כי הוא ביקש תיקון. תיקון שזה בדיוק הנקודה שאת מעלה. תיקון על משפט אחד של שוויון אזרחים בזכויות ובחובות מול המדינה. והתיקון הזה לא התקבל, ולכן בני בגין, שזה לא מישהו ככה אנונימי בליכוד, מבחינת... אידיאולוגית, פשוט נמנע. הוא אמר, אנחנו לא יכולים לחוקק חוק יסוד, כי חוק הלאום, הסטטוס שלו זה חוק יסוד. זאת אומרת, אנחנו עכשיו נמצאים בסוגיה שיש לנו חוק יסוד אחד של חוק הלאום, ויש לנו חוק כבוד האדם וזהו. ואז יש כאן סוגיה מאוד מעניינת, שדרך אגב, יש עדיין אין פסיקה של בג"ץ, כשהייתה עתירה לבגץ. כי יש סוגיה משפטית מאוד מעניינת, שבסופו של דבר יש לנו שני חוקי יסוד שלא אומרים בדיוק אותו דבר. ולכן okay. ההשלכות בתהליך החוקתי של מדינת ישראל מסתבך מהעניין הזה. אז הזכרת את בני בגין, לצערי האידיאולוגיה של בני בגין מביישת את זקנתו, מביישת גם את אביו, זיכרונו לברכה, מנחם בגין. החוק הזה, אגב, גם כבוד האדם, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, גם שם לא מוזכר ערך השוויון, אבל הוא בא לידי ביטוי בערך של כבוד. השוויון הוא בעייתי במדינת ישראל, והוא עורר ויכוח גם בחוק ההוא, בחוק יסוד ההוא, וגם בחוק היסוד של חוק בעצם ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, מאחר ואנחנו ניצבים במציאות כזאת, שהיא לא שחור ולבן, מציאות מאוד מאוד מורכבת, נכון. שבה... לא ניתן לתת שוויון לבני המיעוטים שנמצאים כאן, כאשר רובם, חלקם, איך שתרצה להגדיר את זה, עדיין מעודדים רצח והסתה של אזרחים יהודיים. ולכן עניין השוויון הוא בעייתי. ברור שבכל דמוקרטיה יש את הבעיות שלה. אבל בוא, אני רוצה לשאול אותך, אתה הרי סיפרת שאלית מצרפת, כמה מדינות נוצריות יש? כמה מדינות מוסלמיות יש? כמה מדינות יש על הדגל שלהן? צלב, כמה מדינות יש עליהן חצי שר? הרי יש 193 מדינות באום, רובן מדינות לאום. אז לבוא ולהגיד שהחוק הזה הוא לא שוויוני, בעצם מקרסם בדבר הכי הכי עמוק בזהות שלנו, שאנחנו לא צריכים להתבייש בה, אנחנו צריכים לבוא ולהגיד... ההפך. ככה משתמע מדבריך, נכון. אנחנו צריכים לבוא ולהגיד, לא, לא, זה לא, העם ההפך. שלנו, ועם כל הסחטנות הרגשית של שוויון, לא שוויון, בסוף מי שיש לו את הזכות כאן לממש את הזכות הקולקטיבית ואת הזהות, זה העם היהודי בלבד, אחרת לא, נמית עלינו אסון. סבי וסבתי שהם... אני רוצה לענות לך. אין בעיה, סבי וסבתי שהם ניצולי שואה, ומה שהם עברו כדי להגיע לכאן, אז נראה לי שזה הוגן, אני מאוד לך. לקבוע את מדינת... תרשה לי לענות מדינת לך. ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. אין לי שום בעיה בלבד. עם זה, מבחינה זהותית אין לי שום בעיה. אני יהודי, גאה להיות יהודי, אני ציוני, אין לי שום בעיה. אבל אני יודע מה זה גם מעמד של אזרח. הרי בסך הכל אני בא מתרבות פוליטית, גם צרפתית וגם ישראלית, ואני יכול להבין מה זה עמדה. עכשיו, אין לי... איכן זה פגע בזכויות הפרט? לא, זה כן. חוק הלאום, איפה הוא פגע בזכויות הפרט? את אומרת משהו מאוד מעניין. את אומרת, בסופו של דבר, העניין של שוויון הוא מאוד בעייתי, ואת מכירה בצורה מרומזת לזה שיכול להיות
אזרחים במדינת ישראל, שהם לא כולם שווים מול החוק, שהם לא כולם לא, שווים. לא, זה לא נכון, זה לא את נכון. את אומרת את זה לא, בצורה, לא. בצורה... כולם, אז... כל האזרחים במדינת ישראל אז... שווים על פי חוק. נכון, גם ראש הממשלה שווה על פי חוק. אז גם יהודים וערבים, ואין לנו חוק שיכול לפתוח את הפתח כשאתה הזה. כשאתה חיית בצרפת, היית שווה לצרפתים? הרי ברור שכשאתה מגיע לשם, נכון. אתה כיהודי, אתה מיעוט. האם דרשת אי פעם להכניס סמלים יהודיים לתוך הדגל שלהם? אז האם, את רגע, יודעת... בוא, אתה יודע, אתה לך, מכיר את אירופה. אז אני אענה לך, כי את לא מכירה אותי. אז רגע, כמה מדינות חוגגות אותך גם מולד כחג לאומי? אני הייתי עשר שנים. שנייה, רגע, כי לא ישמעו אותי. בכמה מדינות... באותן מדינות שחוגגים את חג המולד כחג לאומי, כמה חנוכה שם נכון, הוא חג אני אענה. לאומי באותה תקופה? אז אני אענה לך לזה, אני אענה לך. בבקשה. אני במקרה, ממש במקרה, אני 10 שנים הייתי מנהל אגף רווחה ובריאות של הקהילה היהודית בצרפת. במקרה, אנחנו מדברים. ואני ניהלתי מסע ומתן מתמיד עם הממשלה הצרפתית, עם הרשויות. למה? על מה? על זה שיקירו בזה שחברות פרטיות יהודיות, שהזהות שלהם היא יהודית, הם צריכים לכבד את זה. והיה מסע ומתן מאוד מעניין, ובסופו של דבר המדינה הכירה בזה שיהודים יש להם אורח חיים מסוים והם מכבדים אותו. אז כאן אני אומר, מול הגורל של מדינת ישראל, כל האזרחים שווים, ואין לי שום ספק, שום ספק שמדינת ישראל היא מדינה יהודית. היא מדינה שצביונה ממש מלכתחילה, מכל ההיסטוריה. היא, סופו של דבר אנחנו חיינו 2000 שנה. אבל מה? יש מציאות, המציאות שהגענו לכאן ויש אנשים שגרים כאן, ואנחנו צריכים לשלב אותם. ואני אגיד לך משהו. הערבים במדינת ישראל לא תומכים בטרור כמו שאנחנו רוצים, זה מיתוס. האנשים שהם כאן... זה מיתוס, אבל רק השבוע איימן עודה ישב במפגש זום עם איש מחמאס. זה 20% מאזרחי מדינת ישראל, והם חלק. בזמן הקורונה, שאנחנו התמודדנו כולנו ביחד מול המגפה, יהודים וערבים, רופאים, אחיות ביחד, התמודדו ביחד. ואני אומר, חוק הלאום מכניס כאן אלמנט. אלמנט של דיפרנציאציה. חברים, אני ממש מתנצל שאני קוטע אתכם, היה לכם באמת דיון מרתק, אבל לצערי כמעט ותם לנו הזמן. אני באמת נותן לכל אחד מכם שאלה אחרונה, ובאמת בקצרה, ולאחר מכן ניתן לכם גם לסכם לצופים בבית. ואני מקווה שאתם בבית מנצלים את הזכות שלכם להצביע ולהשפיע, כי זה נורא מעניין אותנו. דוד, אני רוצה להתחיל איתך. אני רוצה לשאול אותך באמת עכשיו לסיום. אולי מדינת ישראל היא קצת חריגה. אנחנו לא כמו צרפת ולא כמו מדינות נוצריות אחרות או מדינות מוסלמיות אחרות. יש מדינה יהודית אחת לעם היהודי, לא? אולי להחריג טיפה בכל זאת שיהיה מעוגן בחוק שזה מדינה יהודית? אין לי שום... קודם כל זה ב-DNA של מדינת ישראל. מדינת ישראל היא מדינה יהודית. אין לי שום בעיה עם זה, עם הדבר הזה. שום בעיה. אבל מה? יש כאן אזרחים... איזה מקום אתה רוצה לתת לערבים בחוק הלאום? שנייה. מיד. יש כאן אזרחים... צ'רקסטים, יש דרוזים, יש ערבים, 20% מהאוכלוסייה של מדינת ישראל הם לא יהודים. ואז אנחנו צריכים לעשות איזון בין מדינה יהודית למדינה דמוקרטית. ואם היום אנחנו מתחילים לשבור את האיזון בין יהודי ודמוקרטי, זאת מדינה צולעת. ומה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו מתחילים עכשיו לשנות את הדמוקרטיה, אז אפשר עוד... תודה, דוד. אנחנו באמת חייבים לסיים. הדברים שלך באמת מאוד ברורים. עוד היה גם השאלה ממש אחרונה. קודם כל שמעת מה דוד אמר, וגם אני רוצה לשאול אותך בנימה אישית. את יודעת, הרבה עלה לחדשות כל הסוגיה הזו של דרוזים, שהם במיוחד מצאו את עצמם מאוד נפגעים מהחוק הזה. אולי בכל זאת היית מוכנה לשקול איזו החרגה של איזשהו... עוד לאום בחוק הזה? אוקיי, אני אשיב רגע לדברים של דוד. דבר ראשון, לנו יש, כמו שנאמר, מדינה יהודית אחת. מדינה יהודית אחת, וזה לא פוגע במאומה בזה שהיא גם דמוקרטית. לגבי נושא הדרוזים, זו אכן סוגיה רגישה, ובאמת יבורכו הדרוזים שמשתתפים ומתגייסים לצה"ל ולכוחות הביטחון, ומשתתפים בנטל של הגנה על המולדת. של מדינת הלאום של העם היהודי שגם הם חיים בה. הסוגיה הרגישה עם הדרוזים, אני יכולה להבין אותה לא בהיבט של חוק הלאום, אלא בהיבט יותר של
יותר בהיבט פרקטי. אני... זאת אומרת, חוקים שהם יותר פרטניים לזכויות הפרט ופחות למשהו דקלרטיבי, לא, כמו... הכוונה היא שמדינת ישראל אכן צריכה לבוא ולשדרג את היישובים הדרוזיים ולתת תקציבים ותוכניות מתאר ובאמת לשפר את חייהם של קבוצת מיעוט, מבין כל קבוצות המיעוט שציינת, שבאמת מגיע לה, שהיא באמת לוקחת נטל בהגנה על, בהגנה על המדינה. ולגבי חוק הלאום, זה לא נוגע לשום קבוצת מיעוט. באמת, ממש כן. כמעט תם לנו הזמן, אני רוצה ממש בהמשך ישיר למה שהתחלת לומר, לפנות עוד הפעם אל הצופים, 30 שניות אחרונות לנסות לשכנע אותם, ואנחנו מסיימים. אוקיי, אני פשוט רק אסיים את הנושא של הדרוזים בכל זאת. בסוף חשוב גם לזכור שבתוך הדרוזים, לא כולם תומכי ונאמני ישראל. בצפון יש לנו את דרוזים שמבחינתם להחזיר מחר את רמת הגולן לסוריה. דבר שני, גם בתוך התומכים היו הסתייגויות לכאן ולכאן. אז שורה תחתונה, זה לא אמור לפגוע בשום מיעוט, אבל כן צריך בסופו של דבר לקבל ולהבין את זה שזאת מדינתנו היחיד. תודה רבה לך, הודיה. דוד, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות אל הצופים, בבקשה. תודה. אז אני רוצה להזכיר לצופים שלנו, אנחנו עכשיו יוצאים מתקופה של משבר בריאותי של קורונה, אנחנו צריכים אחדות, אנחנו לא צריכים חוק שמשסע, שמפלג, אנחנו צריכים להתמודד ביחד כל האזרחים של מדינת ישראל, כי אנחנו התרגלנו למלחמות, התרגלנו לחבל, אבל בסופו של דבר האתגרים המודרניים של מדינת ישראל הם לא מלחמות, הם בסופו של דבר אתגרים אחרים לגמרי, ולזה צריכים כל האזרחים ביחד. תודה רבה לך דוד, תודה לך הודיה. תודה רבה. באמת אמרתם דברים מאוד מאוד ברורים. זה היה מאוד קצר. היה דיון מרתק, בסדר, אולי בפעם הבאה אנחנו נמשיך. חברים, סיימנו את העימות השני שלנו להיום, ומיד אחרי הפסקה קצרצרה אנחנו חוזרים לכם עם העימות האחרון. תקראו לכל הסטודנטים, נושא שאני בטוח שכולם ירצו לראות. יש לנו פה שני חבר'ה שרוצים לדבר על המתווה של הבחינות המקוונות באוניברסיטאות. האם זה נכון או לא נכון? לא נקדים את הזמן. הפסקה קצרה ואנחנו חוזרים. חזרתם אלינו, עימות אחרון בהחלט להיום, וזו סוגיה שאני בטוח שכל הסטודנטים ירצו לראות. בחינות מקוונות, כולנו שמענו בגלל הסוגיה של הקורונה, האם לעשות את המבחנים עדיין באוניברסיטאות, אולי לעשות את זה דרך כל מיני אפליקציות כמו זום וכולי, דרך המחשב. יש לנו כאן שני סטודנטים שכל אחד מהם חושב אחרת, אנחנו רוצים לראות מה דעתם בנושא. נמצאים איתנו גם סגי וגם מרגריטה, מה שלומכם חברים? אהלן. בואו נשמע טיפה מאיפה אתם מגיעים. סגי, מה שלומך? בסדר גמור, אני מתל אביב, אני סטודנט לממשל, לתואר שני. אוקיי, ממש עכשיו בתקופת המבחנים. נכון, במרכז הבינתחומי, ממש בחודש הזה אמורים לעבור מספר מבחנים, ואני בעד הבחינות המקוונות. אוקיי, נהדר, תכף נשוב אליך. מרגריטה, מה שלומך? הכל בסדר, תודה רבה. מאיפה את מגיעה אלינו? אני מגיעה מירושלים, סטודנטית במכללת הדסה, במכינה. אוקיי, אז גם את סטודנטית, כאמור שני סטודנטים, תכף אנחנו נראה מה כל אחד מכם חושב. נזכיר לכם את כללי הפורמט, את כללי האימות שלנו, גם לכם בבית, יש לכל אחד מכם 90 שניות להסביר לצופים מה עמדתכם בנושא, ואתם בבית כמובן צריכים כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע ולהשפיע ולהגיד עם מי אתם מסכימים, איזו דעה באמת קרובה יותר ללבכם. סגי, בוא נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות להציג את עמדתך קודם כל לצופים בבית, בבקשה. אני בעד המבחנים המקוונים, אני חושב שבריאות הסטודנטים לפני הכל, אין צורך מיותר לסכן אותם ולהביא אותם לקמפוסים. אני חושב שלהביא אלפי סטודנטים לקמפוסים, שרובם באים דרך תחבורה ציבורית, ולשים אותם בכיתות סגורות למשך שעות שלמות, זה פוטנציאל גדול להדבקה. במיוחד שאנחנו לא יודעים איזה אזור הם מגיעים ועם מי נפגשו קודם לכן, ואני חושב שזה יכול לסכן את בריאותם, במיוחד שיש סטודנטים עם מחלות רקע. ולכן אני חושב שההחלטה של קבינט הקורונה ושל השר להשכלה גבוהה הייתה נכונה, שהבחינות אכן יהיו בצורה מקוונת. תודה לך, סגי. מרגריטה, אותו הדבר. 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, אל המצלמה. להסביר מה עמדתך, בבקשה. אז סטודנטים יקרים, אני חושבת שמאוד חשוב שאנחנו נעביר איזושהי שיטה מסוימת של בחינות יותר פרונטליות, כנראה אולי מקוונות יותר פרונטליות, אבל כי בסופו של דבר הציון הוא נחשב ונכלל אלינו
בגלל הידע שאנחנו עושים ואיך שאנחנו מעבירים אותו. והחשש של המורים ובמוסדות הוא החשש להעתקות. אז זה הפקטור מאוד חשוב בעניין של העתקות, שאחר כך יכול גם לסחוב אתכם לעוד בחינות ולעוד טרטורים מסוימים. אז המוסד להשכלה גבוהה צריך להגיע להחלטה קונקרטית איך להעביר את הבחינות, כדי שגם לא לפגוע בנו כסטודנטים, כדי שאנחנו לא נצטרך לעבור 101 בחינות, וגם בסוף שאנחנו נקבל ציון של עובר או לא עובר, שהוא בסוף כאילו לא ייחשב לנו לתואר בכלל. אז זאת עמדתי, שמאוד חשוב שיהיה לנו איזה שהן בחינות יותר פרונטליות, שבאמת לא יהיה את החשש בהעתקות, והציון הוא באמת יהיה אמיתי, ודאי, תודה למצב. תודה לך, מרגריטה. אז באמת אני רוצה עכשיו להתחיל עם קצת שאלות לכל אחד מכם. אני רוצה להתחיל איתך, מרגריטה, את הרגע סיימת לדבר, ואני רוצה באמת לרדת לסוף דעתך. אז את בעצם אומרת שזה באמת יכול לפגוע בציונים של סטודנטים, אם עכשיו יהיה בחינות מקוונות שנתן עליהם רק ציון של עובר או לא עובר. את חושבת שזה יפגע גם בסטודנטים שרוצים באמת, מה שנקרא, לעשות את המבחנים בצורה שהם רגילים אליה, בכתב, נכון? זו הכוונה. הם רגילים לעשות את זה בכתב, וגם עכשיו נגעת בנקודה הזאת, לעשות את זה בכתב, להעביר את זה על דף, אחר כך צריך לסרוק את זה, לשלוח את זה למורה. שזה... כל הפרוצדורה בעינייך היא מאוד לא נוחה, זו הכוונה. לא נוחה וגם מקשה, והמורה אומר, יש לכם 5 דקות עכשיו לשלוח, אם אתם לא שולחים, אנחנו מורידים ציון. תזכיר לי את השאלה, למה רצת להתמקד? לא, האם בכל זאת, אולי, אם בכל זאת היו עושים מבחנים מקוונים, למשל, והיה ניתן ציון מספרי, כמו שיש בהרבה בחינות מקוונות, גם אז היית עדיין מתנגדת? מתנגדת, כי עכשיו כל המצב, גם אצלנו במכללה, המשרדים יוצאים אלינו בקריאה שחבר'ה, תדליקו מצלמות, תהיו אמינים עם עצמכם קודם כל, ואם אנחנו רואים איזשהו פער בקפיצה, כי גם ילד הוא יושב בבית, הוא עושה את הבחינה שלו, יש עכשיו 101 דרכים משוכללים בטכנולוגיה לעשות העתקות בתוך איזה שהם קבוצות. אז לא סומכת על הסטודנטים שהם, מה שנקרא, גם קרו מקרים. ידבקו בתואר הבחינות. כן, קרו גם מקרים עד עכשיו. זה נראה לי קצת אבסורדי ממוסד להשכלה גבוהה, שכבר חצי שנה הם לא מגיעים לאיזשהו הסדר מסוים, כי זה משהו בעיקרון, זה משהו חדש, וצריך לדעת להתקדם עם הזמן, והיה צריך למצוא איזושהי תוכנית שתכלול את כל האתגרים האלה ואת כל הקשיים האלה, גם עם הקורונה, כי חס וחלילה, גם הידבקות, זה מאוד קשה וזה מלא סטודנטים. אוקיי, תודה לך, מרגריטה. סגי, שמעת מה מרגריטה אמרה? היא חוששת, קודם כל היא אומרת שזה ממש לא נוח לעשות את הבחינות בצורה מקוונת שכזו, והיא גם חוששת מהעתקות, היא אומרת שיהיה פה ממש בלגן שלם עם הדבר הזה. אתה לא חושב ככה? אני לא חושב ככה. ראשית, העתקות היו גם לפני הקורונה, שגם הסטודנטים עשו את המבחנים בצורה פרונטלית. שנית, אני חושב שיש שם מספיק כלים טכנולוגיים ומשפטיים, כמו חתימה על תקנון ומצלמות, הקצבה של זמן למבחן, שיכולים לפקח ולצמצם את הניסיון של העתקות. ולכן אני לא חושב כמוה. אני חושב שבריאות הסטודנטים היא לפני הכל, קודם כל. אתה מכיר סטודנטים שהם בקבוצת סיכון אולי, שחוששים להגיע? כן, קודם כל דבר נוסף, לעשות מבחן בכיתה עם מסכה שאתה לא יכול לשתות או לאכול, זה דעתי פחות נעים מאשר מה שטענה. אני מכיר איתי בתואר שסטודנטית עם מערכת חיסונית חלשה בשל מחלה כזאת או אחרת, היא לא יכולה להגיע פיזית לכיתה ולהיבחן, וזה משהו שיכול לסכן אותה במקרה של הדבקה. הבנתי אותך, סגי. אז אני מיד, תכף אני אשאיר אתכם לבד. כמו שאני אוהב לעשות לפני האימות הפרונטלי ביניכם, הייתי רוצה לשאול אותך, סגי, יש איזו שאלה שאתה היית רוצה להפנות אולי למרגריטה? מבחינה בריאותית, חז וחלילה, אם סטודנט במקרה של הדבקה ישלם בחיים שלו, איך זה אפשר להסתכל למשפחה בעיניים? אני חושב שזה משהו שהוא יותר חשוב, אם ציון כזה עובר או... הבנתי, זאת אומרת, מה יקרה באמת אם מישהו באמת ייפגע מהמתווה הזה? נכון. אוקיי, חברים, אז אני אשאיר אתכם עכשיו קצת לבד, נראה לאן הדיון הזה הולך. ואתם בבית, כמובן, לא שכחנו מכם, אנחנו מבקשים מכם להמשיך להיכנס לאתר ולאפליקציה, ולהצביע ולהשפיע, וגם תכתבו לנו מדי פעם ככה בתגובות, כדי שנוכל לראות מה אתם חושבים בנוגע לסוגיה הזו. אז חברים, מרגריטה, סגי, אני אשאיר אתכם קצת לבד, בואו תדברו. זה סגי, אוקיי. אז מה, איך אתה יכול להוכיח לי את העניין שבאמת כל סטודנט שמגיע ללמוד, לא משנה שנה ראשונה, שנה שנייה, אפילו אצלי במכינה, שהוא באמת
הוא אמין עם עצמו, אמין עם, עם המערכת, והוא לא יעשה לעצמו איזה שהם סטיקרים, לא יפתח איזושהי קבוצה בוואטסאפ, למרות שיש מצלמה שהיא פתוחה, למרות שאפילו הרמקול פתוח. איך אתה יכול באמת להבטיח לי את העניין הזה? אני חושב שכסטודנטים, אנשים בוגרים, בגילאים מאוד בגרים, במיוחד שחותמים על תקנון מאוד מסודר, שבמקרה ושהנאשה מאוד חמורה, זה סוג של מרתיע. אני חושב שצריך לתת אמון ולסמוך על הסטודנטים במקרה הזה, במיוחד ששוב יש כלים גם טכנולוגיים שיכולים לפקח על התואר הבחינות. כי כמו שאמרתי, גם לפני הקורונה, בבחינות פרונטליות, היו עתקות שהייתי חשוף אליהם גם, אז אני חושב שלא לא זאת הבעיה. אבל עכשיו זה הפתח הכי גדול, עכשיו זה הפתח, כאילו באמת הפריצה לעשות, כאילו אם פעם סטודנט ממוצע היה מוציא, היה מגרד נגיד איזשהו ציון של 70, אולי 70 פלוס, ופתאום עכשיו מוציא מאיות. זה גם קצת חשש, זה כאילו גם חשש לעתיד, שהוא כאילו תואר ספציפי מסוים, נגיד אני עדיין לא התחלתי תואר, אבל תואר ספציפי ברפואה, להגיע לעשות איזושהי בדיקה, בחינה באמת פרונטלי, שאתה באמת צריך להראות את הידע שלך בכל, לא משנה, בכל תואר. אני חושבת שזה באמת פתח להרבה מאוד תארים שיכולים לצאת עכשיו, ולאנשים עם פשוט תעודה ביד, שתסלח לי, אחר כך מורידים את זה בשירותים. ראשית, קודם כל, זו תקופה זמנית. מאמין שזה עד סוף השנה קורונה תלווה אותנו. כך שזה לא מדובר מבחנים מקוונים עד סיום התואר, או למשך תקופה מאוד ארוכה. שנית, אני חושב שגם ההיבטים הפסיכולוגיים שיושבים בכיתה, ואולי סטודנט שלידי הוא חולה, מאומת, והוא מתעטש, זה משהו שמוציא מריכוז. אישית יכול לגרום לשי חרדה אפילו אצל סטודנטים שאני מכיר, ופוגע בהצלחת הסטודנט. אז אבל זה מבחן אחד בחודש, מבחן שנקבע לך במועד, כאילו זה נקבע לך, ואתה כן יודע. אני יכולה להגיד לך, מלא עכשיו צעירים, גם כמו שעכשיו אתה יכול להסתכל, מלא אנשים יוצאים ונכנסים לאוטובוסים ויוצאים שישי שבת למשפחות וחברים ופה ושמה, אז אפילו כשאתה מגיע לבחינה אתה יכול גם להיות בבטיחות, אוקיי, לשבת עם מסכה, אלכו ג'ל, ונגיד אצלנו עם חלת הדסה, אני אומרת לך, אין מילימטר שאתה לא עובר איפה שאין אלכו ג'ל, וממש מקפידים עליך, אפילו זה כמו שומרי ראש אחרים הולכים אחריך. נכון, אבל לדעתי להביא את הסטודנטים, כמו שאמרתי, אנחנו לא יודעים מאיזה זור הם מגיעים ומאיזה, את מי פגשו, ולהביא אותם לכיתה סגורה, שוב עם תנאי מסכה ותנאים לא אופטימליים, שאת לא יכולה לשתות, לא יכולה לאכול, תנאים לא רגילים, זה מקום גם לאי נוחות ופגיעה בריכוז, וגם בסופו של דבר בבריאות הסטודנטים. אם אחר כך סטודנט ידבק או יצטרך להיכנס לבידוד בגלל חולה מאומת שהתגלח לאחר מכן בכיתה, הוא שבוע עד שבועיים יישב בבית ולא יוכל ללכת למקום עבודתו ולהתפרנס. וכך להפך, סטודנטים, אתמול רק דווח, או היום דווח, שכמה סטודנטים מבר אילן, אוניברסיטת בר אילן, חלו בקורונה, ושל כך מספר סטודנטים, לא עשרות סטודנטים, נכנסו לבידוד. זה יוצר בלבול, יוצר בלגן, אחרי זה צריך להשלים, יש דחיות. כל הסיפור הזה, אני חושב שהוא צריך להתאים את הלמידה ואת המבחנים היום, לתקופה שהיא מאוד רגישה, לתקופת הקורונה. אבל לפי משרד הבריאות, שהם אמרו, למה הם מקפידים על לבישת מסכה? כי אז באותו בן אדם שהוא אפילו נשאי, והוא לא נגיד חולה בקורונה, והוא הזה שמדביק את האנשים, להקפיד שילבשו מסכות. אז בן אדם שהוא יושב בכיתה, יושב עם המסכה שלו, זה לא בהכרח שהוא יתחיל להדביק אנשים. קודם כל, אני לדעתי מחר, ההגבלות החדשות אמורות להיכנס לתוקף. נכנסו כבר, נראה לי. נכנסו לתוקף, אז שמגבילות עד 20 אנשים במקום סגור. כלומר, עכשיו לאחר הגבלות האלה אני לא יודע איך אפשר בכלל, אם גם אם רוצים, לקיים בחינה פרונטלית. אבל גם עם כל ההגנות למיניהם, אין 100%. וברגע שאפשר לצמצם את הסיכויים להדבקה על ידי בחינות מרחוק, אני חושב שצריך לעשות זאת, ולכן אני תומך בהחלטת הקבינט של הקורונה ושל השר להשכלה גבוהה. אני חושב שזו החלטה נכונה, כי צריך לקבל פה אחריות על בריאות של סטודנטים. נכון, בריאות זה א', זה הכי חשוב, אבל
איך אתה יכול להבטיח לי שאותו בן אדם שעכשיו מסיים תואר עם תעודת חשבונאות או איזושהי תעודה אחרת שבסוף הוא יצא לשוק לעבוד איתה, שבסוף גם לא יהיה סוג של חפר כזה, נו יאללה, פה אני גם יבליג ופה אני גם יבליג. שוב, זה אחריות בסופו של דבר, גם אם אתה אומר שאנשים הם מבוגר וזה בן אדם שלקח על עצמו אחריות והגיע, אבל רואים עניין של התקות, יש. כמו שאמרתי, התקות היו גם לפני, אבל אני סבור שהמבחנים הם לתקופה קצרה, המבחנים מקוונים, הם לתקופה קצרה, זמנית, ואני לא חושב שסמסטר מקוון כזה או אחר שסיימנו עכשיו ישפיע על איזושהי התקבלות לעבודה או על ציונים. להפך, אמור לעזור לסטודנטים, להקל עליהם ולשפר את הציון, כך שאני חושב שזה יעטיב גם עם הבריאות וגם עם הציונים. אבל הציונים זה גם כל הקטע, שעכשיו הם מתכוונים לעשות העברה של ציון עובר או לא עובר, שבסוף זה גם לא משתכלל לך כאילו בממוצע. אישית אצלנו, אני יכול להגיד לך במרכז הבינתחומי, נתנו לנו אופציה לשני מבחנים רק לבחור עובר או לא עובר, כך שזה לא כל המבחנים. נכון, יש גם עבודות שמבקשים לעשות עבודות, שזה מאוד גם מקל. הציון בסופו של דבר הוא מאוד משוכלל בהמון היבטים, עם המון קורסים בסופו של דבר ביחד, ושוב, זה סמסטר אחד, זה זמני, אנחנו צריכים להתאים את התקופה. אבל זה לא סמסטר, זה נמשך. חברים, כמעט תם לנו הזמן, אני מתנצל שאני קוטע אתכם, אבל אנחנו ככה עם כמה שאלות לסיום, באמת, ולאחר מכן ניתן גם לכם לסכם את עצמכם אל מול הצופים. אתם בבית, כמובן, שאני מקווה מאוד שאני כבר עכשיו נכנסים לאתר ולאפליקציה, ממשיכים להצביע ולהשפיע, וגם לכתוב לנו תגובות, דעתכם מאוד מאוד חשובה לנו. באמת, שאלה לסיום לכל אחד מכם. סגי, אני רוצה לשאול אותך עוד הפעם, קודם כל, מרגריטה, צריך טיפה לשכנע אותך. אני מבין את החששות שלה מבחינת הציונים, שזה יכול ליצור אי שוויון ו... אתה סומך, באמת אתה סומך על הסטודנטים שלא ירמו, שידבקו בתואר הבחינות? אני סומך על הסטודנטים כי מי שרצה להתיק, התיק גם לפני הבחינות המקוונות, וגם היום יש כלים משפטיים וטכנולוגיים שאפשר לפקח. תמיד אין 100%, לא בפרונטלי ולא במקוון. אבל אתה אומר שזה עדיף. עדיף, כי הבריאות, שוב, של הסטודנטים היא קודם כל לפני הכל. הבנתי אותך, סגי. תודה. תכף אנחנו נחזור אליך. מרגריטה, גם אלייך שאלה אחרונה. מה את עונה לאותם סטודנטים שאומרים לך שהם נמצאים בקבוצות סיכון והם באמת חוששים להגיע לאוניברסיטאות? אני הולכת לאחר הנחיות של משרד הבריאות, לכן יש לנו משרד כזה במדינה. אני לא אגיד שתמיד באמת כל ההחלטות הן נכונות, ולכן אני אולי זה יגיע למוסד להשכלה גבוהה שיתחילו לפתח תוכנית חדשה של כל העניין של הבחינות האלה, כדי שבאמת לוודא שהתלמיד עושה את מיטב מאמצו כדי להוכיח את עצמו בבחינות ועם הידע שלו. בחינות פרונטליות ואותם אלה שהם בקבוצת סיכון אולי שעשו את זה אחרת? אני לא רוצה להעיד עוד פעם, הולכים עם מסכות, זה רק מהחשש להדביק בן אדם. בן אדם משתעל וזהו, בתוך המסכה. Okay. יש אלכוהים, ג'לים ו... אוקיי, okay, תודה לך מרגריטה. אנחנו עכשיו נכנסים ממש למקצה האחרון של העימות הזה. 30 שניות אחרונות לכל אחד מכם להביע עוד הפעם את דעתו ולנסות לשכנע את הצופים למה הוא זה שצודק. סגי, אנחנו נתחיל איתך, 30 שניות אחרונות אל הצופים, בבקשה. בשורה התחתונה, אני חושב, אם ניתן לקיים בחינות מקוונות במקום הבחינות הפרונטליות, צריך לעשות את זה, לצמצם את הסכנה ואת הפוטנציאל להידבקות ולהדבקה, שאחרי זה יכול למנוע מסטודנטים גם לשבת בבית, ולדעתי בריאות הציבור לפני הכל, במיוחד של הסטודנטים, ואין צורך לסכן אותם בשביל עשיית מבחן במכללה. תודה לך, סגי. מרגריטה, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט, לפנות אל הצופים, בבקשה. אז חבר'ה, זאת האחריות שלכם בסופו של דבר, אם להעתיק או לא להעתיק, אבל התעודה שלכם שאתם מקבלים בסופו של דבר, זה עם מה שאתם יוצאים לאור, אז מאוד חשוב באמת לעשות בחינות פרונטליות, כמה שיותר פרונטליות לאור המצב שלנו כרגע, כדי באמת לוודא שהתעודה אמיתית, הציון אמיתי. אוקיי, תודה לך מרגריטה ותודה לך, סגי. תודה שהייתם איתנו בסוגיה באמת המעניינת הזאת. זהו, אנחנו סיימנו להיום כאן בתל אביב על יד הקריה. אנחנו כמובן ממשיכים להיות איתכם בכל ימי ראשון עד רביעי בשעה 3. אתם מוזמנים להמשיך לכתוב לנו תגובות, אולי אפילו לכתוב איזה סוגיות הייתם רוצים לשמוע. ואנחנו נהיה איתכם בתוכנית הבאה. עד אז, להתראות.